אלי לפיד, שלום. שלום עידן. אתה עורך הראשי ברדיו מציאות, הרדיו האינטרנטי והנוסטלגי. יש לי תחושה כיצד תהגה את שמו של האיש, אז אני לא אגנוב לך, בבקשה. ניסים צדקה. בדיוק. אז אנחנו חוגגים לו 85 שנה. שאלה אם המאזינות והמאזינים יודעים לחבר בין ניסים צדקה לכוכב הענק ששמו מוכר יותר בצורה מעט שונה. ניל צדקה. כן, בדיוק. אבא שלו הוא יליד טורקיה, זאת אומרת הוא יודע לדינו, ואתה יודע, הוא אומר שהוא ספרדי, ואימא שלו אשכנזיה, פולין, רוסיה, השילוב הזה נתן כישרון גדול. כן, בהחלט. הוא נולד בניו יורק. אני רק אספר לך משהו אישי, אני התחלתי את כל ההתחלות ב-2002, וב-2007 התחלתי לראיין אומנים בינלאומיים. נורא רציתי לראיין את ניל צדקה. ופניתי אליו, הוא אמר לי לא. ואז המשכתי וראיינתי את קוני פרנסיס. קוני פרנסיס הייתה תוכנית טובה, והיא נורא אהבה את זה, ואמרה לי, יש לי חבר, ניל צדקה, אתה רוצה לראיין אותו? אמרתי לה, ברור שאני רוצה, אבל הוא לא הסכים. אני אדבר איתו. והיא דיברה איתו, ועשינו ראיון מאוד מאוד יפה, והוא היה מבסוט. ואחר כך, 75 שנה, זאת אומרת היום בדיוק לפני 10 שנים עשיתי לו מסיבת יום הולדת רדיופונית, זאת אומרת פניתי לחברים שלו וביקשתי מהם שהם יברכו אותו. דיין ווריק, אלן שפירו, גרם גולדמן מטן סי סי, שהם עבדו יחד, והם ברכו אותו לב, והוא נורא נורא היה מבסוט. ועכשיו אנחנו חוגגים לו 85. הנה, תראה, תוכנית שלישית כבר. Hello, this is Neil Sedaka. Cha-la-la-la-la-la-la-la-la. Happy birthday, sweet 16. Tonight's the night I've waited for. Because you're not a baby anymore. You turned into the prettiest girl I've ever seen. Happy birthday, sweet 16. We didn't like each other. When you were 13, you were a funny Valentine. But since you've grown up, your future is sewn up. From now on, you're gonna be אנחנו חוגגים יום הולדת 85 לניל צדקה. הוא נולד ב-13 במרץ 1939. היו לו בעצם, אני חושב, שתי קריירות. אחד, מ-58 עד 62-3, שהייתה קריירה מאוד מאוד מצליחה, והוא מכר 15 מיליון עותקים מתקליטים שלו, וגם כתב שירים לקוני פרנסיס ולעוד אומנים. החלק השני היה באנגליה, בחברה של אלטון ג'ון, רוקט. הוא הקליט שם מספר אלבומים, וזכה להצלחה מאוד מאוד גדולה, עם להיטים כל Afternoon in the Rain, סוליטר, שזכה להמון המון מצויים. אז אנחנו נתחיל עם אחד הלהיטים מהתקופה הראשונה, You Mean Everything to Me, אחד השירים הכי יפים שלו. הוא גם ביצע בעברית. איך זה היה? פנו לחיים קינן ואמרו לו, תשמע, ניסים צדקה, ניס צדקה, נמצא פה בארץ ליום אחד, אם אתה יכול לכתוב בלילה קרסות עבריות לשני שירים שלו, ובבוקר תביא לו את זה. הוא אמר בסדר, וזה מה שהוא עשה, באמת הביא לו את זה, וניל צדקה אחרי זה הקליט את זה בארצות הברית, על אותו פלייבק דרך אגב, שהיה השיר המקורי, והשיר הזה גם זכה אחר כך באחרים הרבה שנים לגרסה של שימי תבורי. אז אנחנו נשמע את שניהם, קודם כל את ניל צדקה בעברית ואחר כך את שימי תבורי. קולי עובד ברחובות ריקים, ליבי קורא לשווא בשמך, והד בודד עולה ממרחקים.
עצוב הבוקר ועזוב הלב קבו אורות בעולמי והערב אותי שואל למה שוב אינך עמי לילה שוב עולה דמותך מולי ושוב ליבי ממשיך לרקום גם אם אינך שומעת את קולי את איתי בכל מקום את כל שירייך רק אני שימי תבורי לקח את ניסים צדקה והפך אותו מניל סדקה לניסים צדקה כי הוא הפך את זה לסן רמו משהו מאוד ים תיכוני בקול המיוחד נכון, של שימי נכון, הוא קצת צלצל אבל זה אותה מילים של חיים קינן לגמרי עכשיו משהו על השורשים היהודיים החמים כי הוא הקפיד לא רק לשיר בעברית אלא גם קלאסיקות זהו, זאת אומרת יש גם עוד כמה שירים שהוא שר כל מיני כאלה יהודיים עממיים הבאנו שלום עליכם וכל מיני כאלה וזה באמת שיר שקוראים לו ארצה עלינו, שכתב אותו שמואל נבון, שנולד ב-1904, ובגיל 15 עלה לארץ, ב-1919. כנראה בהשפעה של העלייה הזאת הוא כתב את השיר הזה, אז בואו נשמע את הביצוע של ניל סדקה. ארצה עלינו, ארצה עלינו, ארצה עלינו. ארצה עלינו, ארצה עלינו, ארצה עלינו. בהרשנו וגזרנו, בהרשנו וגזרנו, הווה עוד לא קצדנו, הווה עוד לא קצדנו, הווה עוד לא קצדנו, הווה עוד לא קצדנו. We're building our land, tilling our soil, we're building our Israel. With courage and might, we're ready to fight for our land of Israel. Hey! Baharashnu ve'gat zaranu, Baharashnu ve'gat zaranu, Hava od lo katzanu, Hava od lo katzanu, Hava od lo katzanu. שמע, הוא אהב את הפונטיקה, הרי הוא לא קרא עברית, אלא אם כן תתקן אותי ותגיד לי שבלימודי בר מצווה הוא קרא אותיות בעברית. לא נראה לי. תשמע, באנגלית אין את האות צדיק. כן. ארצה עלינו, נכון? כן. אבל יש מה שנקרא TS. ודאי. נגיד, איך אתה כותב... או TZ למחמירים, אם רוצים ממש צדיק דגושה. כן. Let's. נכון. L-E-T-S. זה ממש צדיק. כן. מציאות, טי-אס. כן. אז כן יש אותיות כאלה, אבל חטא אין שמה, אז הרשנו. הרשנו וגם זרענו. כן, בסדר, אבל אנחנו סולחים לו, לא? ודאי, מה זאת אומרת? גם אנחנו שרנו אנגלית כזאת, אתה יודע, כשאנו צעירים, ג'יבריש כזה. אנחנו ממשיכים לאור קארול. יש כמה אומנים שעשו כל מיני לעתים משנות ה-50 וה-60, מתורגמים, ואחד מהם הוא אורי פיינמן, שהייתה לו הצלחה גדולה בסוף שנות ה-80 ובתחילת ה-90, והוא הוציא אלבום של שירים מתורגמים על ידי דודו ברק משנות ה-50 וה-60. אחד מהם הוא או קארול, לא במילים הידועות של ניל סדקה שר את זה בעברית, שעוד מעט נשמע, אז בואו נשמע קודם קצת מאורי פיינמן. של השכנים
אגב, אנחנו נשמיע בשעה השלישית של התוכנית שלנו את ביתו של אורי פיינמן, נועה, ששרה שיר מאוד מיוחד לזכר התצפיתנית רוני אשל, שנרצחה בשבת השחורה. נדבר גם עם אבא של רוני. ממשיכה את דרכו? אולי, לדעתי זו סנונית ראשונה, לפחות ככל שאנחנו מכירים. אוקיי, מסקרן. כן. אז ממשיכים, מהו קרול, ובאמת, החיים זה בלגן תביני, זה באמת לא חיים קינן של שנות ה-60, אלא דודו ברק של תחילת ה-90. כן. 97. כן. ויצא אלבום, קוראו לו לח בנשיקה. אנחנו ממשיכים עם הגרסה מ-64 של ניל סדקה, שכמו שאמרנו, חיים קינן כתב את המילים. ניל סדקה מאוד מאוד השתדל. כאן לדעתי היה לו יותר קשה מאשר בשיר ראשון, אבל בואו בכל זאת נשמע. כשהוא התחיל לדבר, אז הוא אומר, לוחשים בלי קול. בדיוק. לוחשים בלי קול. הנה. הוא חשב שזה שתי מילים. לוחשים בלי קול שלי את וסודי שלך וחלומותינו נועדו רק לך לנו נבראו ים ושמיים ופרחי זהב ואני ידעתי שרים הכל לילותיי קוראים לך לוחשים בלי קול שלי את וסודי שלך וחלומותינו נועדו רק לך לנו נבראו ים ושמיים ופרחי זהב ואני ידעתי זה את זו נוהב לעולם לערב תעזביני אל תאמרי שלום או קרול את לי כחלום כמובן שקרול קינג היא קרול קליין, שעליה הוא כתב את השיר, שהייתה בת השכבה שלו, הם למדו ביחד בבית ספר. אני חושב שהם גם אפילו יצאו תקופה מסוימת. אנחנו ממשיכים עם התגובה שלה. לקח לה כמה, נגיד זה יצא ב-59-60, 63 היא הוציאה את אוניל כתגובה. בואו נשמע. קרול קינג. My grandpappy, he don't like your records.
התקשיתי להבין אם זה שיר אהבה או פרודיה, כי אמרה לו ליבי החסיר פעימה, אבל אחרי זה זה כבר השתגע. זה גם וגם. בסוף אבא שלה, הוא שומעים יריעה. וואו, אוקיי. אנחנו ממשיכים עם טומבה ללייקה, עוד שיר כזה ביידיש הפעם. אם אתה זוכר, השמענו את השיר הזה בפינה, בביצוע של מיכל טל ומייק ברנט. גם כן ביידיש, ודרך אגב בסוגריים, מייק ברנט זאת הפינה הכי מאוזנת שלנו. יש לה הכי הרבה כניסות ביוטיוב. אז טומבה ללייקה, ניל צדקה. Steht der Bocher ohne Tracht, Tracht und Tracht, die ganze Nacht. Wenn ihm zu nehmen und nicht verschämen, wenn ihm zu nehmen und nicht verschämen. Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 laika. Spielbala, laika, tumbala, laika, spielbala, laika, tumbala, laika. Mädel, Mädel, ich will bei dir frein, wasken, wasken, wasken und rein. Wasken brennen ohne Teufrennen, wasken bänken, weinen und tränen. Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 laika, spielbala, laika, tumbala, laika, spielbala, laika, tumbala, laika. Tell me, maiden, I'd like to know what it needs, no rain to grow. What's not consumed, although it's burning. What weeps no tears, although it's yearning. הוא יש נקק. כמה גרסאות עבריות. כן. השיר הזה, מה עושה החלוץ כשהוא בא לקיבוץ. נכון. ואנחנו חגגנו, יום הולדת 85. אולי נעשה עוד אחת, עוד פינה. יש עוד כמה דברים נחמדים עם ניל צדקה. אנחנו נסיים עם הכל עובר חביבי, מחוז את ניל צדקה, שהם עשו באמצע שנות ה-70, שירים של שנות ה-50 וה-60. אז עם זה אנחנו ניפרד. יפה. אלי לפיד, אל ניסים צדקה. הלו, ניל צדקה. תודה רבה. שיהיה שבוע תודה. טוב. שבוע טוב, עידן. תודה. And tears so real. Stupid Cupid, you're a real mean guy. But I could flip away so you can fly. I'm in love and it's a crime and shame. And I'm always all the one to blame. Hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Oh, you treat me cruel. You hurt me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Whoa,
זהו, זה כאן אנחנו מסיים את השעה הראשונה של שיש שבת, נחזור מיד לאחר החדשות עם דברים שאומר הרמטכ"ל הערב הזה, נתעדכן במסע ומתן להשבת החטופות והחטופים, גם כל עדכוני הספורט והפינות. עוד מעט תחזור אחרי החדשות. אתם מאזינים לגלי צהל.